מה אנחנו מדברים בקצרה? דיברנו על נושא של גוף. כן, מה דיברנו? כן, אם האדם אין, אז... אוקיי. אם האדם פחות סובל, כי אין לו גוף, הוא כבר לא סובל. אוקיי, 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 אוקיי. אז אמרת שאם בן אדם מת, אין לו גוף, אז הוא פחות סובל. ככה נראה לך. ככה נראה לך. עכשיו, מה זה אומר שאת בהפסקה? לא הקשבת למה שהוא אמר. ולפני שתי דקות הסביר לך למה מה שאמרת עכשיו לא נכון. בדיוק, לפני ששאלת אותי את השאלה והוא הסביר משהו, נכון? אם הקשבת מה הוא אמר, הוא בעצם הסביר למה את לא צודקת, נכון? כן, על הצורות. הרי הוא הסביר. אני אסביר לך משהו, תקשיבי. קודם כל, אנחנו רק נחדד. השאלה פה, זה לא אם אחרי שתמיד יש גוף, אם יש תודה או אין תודה, זה לא השאלה. בהנחה שיש תודה, בוא נניח שיש. השאלה היא אם תודה בלי גוף סובלת יותר או פחות. סתם אני רוצה לשאול אותך שאלה, שאת ישנה. שאת ישנה, בחלום. יש לך גוף? לא, אבל את סובלת בדיוק באותו מידה, נכון? לא, כשאני ישנה, אני לא סובלת. בתוך החלום. עושה את כל הפעולות. כן, איפה בדיוק היה הגוף? היא חשבה שיש לה גוף. היא ראתה מישהו, אמרה, זה אני. רגע, הוא דומה לי. אה, זה אני. ראה שלא יביצו לו. אבל זה לא אתה, אתה בכלל נמצא שם. בחלום אתה מרגיש את הכאבים כואב לך? את לא מרגישה? לא. אז תתחיל למעבדה, אנחנו לא עכשיו מרגישים. מרגישים, מרגישים. אותו דבר, אותו דבר. בואי נתקלם, בואי נתקלם. תקשיבי, גוף. תקשיבי, גוף, גוף, גוף. פירושו, כל דבר שאת מזדהה איתו. כל דבר שאת מזדהה איתו זה נקרא הגוף שלך. יכול להיות לדוגמה שנגיד הרעבים באפריקה חשובים לך, ואז אם יקרה להם משהו, את תרגישי כאילו פגעו בגוף שלך. בתכלס, יש בן אדם שכשהולכים לרכב שלו ועושים לו ככה, הוא מרגיש כאילו עשו עליו. לא ספור אותו. כאילו הוא מרגיש. כאילו זה נשמתו, נבחי נשמתו. הוא אומר לך, תפגע בי ואל תפגע בזה. רק רגע, מה קרה? כי זהו, זהו, הוא כמובן מרגיש את הכאב. או נגיד לדוגמה, נגיד ילד שלך. נגיד לדוגמה, שאומרים לך פוגעים פה. אבל מה את רוצה? זה לא את. לא, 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 אבל זה לא את. לא, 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 זה אני, זה כאילו זה אני. אני כבר מעדיפה שתפגע בגוף. אני כבר מעדיפה שתפגע בגוף, בחלק הגוף הזה, מאשר בכל... אגב, מה יש לך? זאת אומרת, זה לא משנה מה... אני אתן לך דוגמה. יש הרבה אנשים שהיו מוכנים להיות חולים תמורת זה שהקבוצת כדורגל שלהם לא תפסיד. נכון, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד, בוא נניח שלוקחים לך את הגוף. ניקח לך את הגוף, אין גוף. אוקיי, עכשיו מה קורה? התודעה שלך משוטטת, נגיד, מה עושה? משעמם לה, כמובן. אז פתאום הולכת ומתמכרת לאיזה משהו. פתאום את הולכת כל יום לפארק. אוקיי, נגיד, סתם בוא ניקח תרחיש. את הולכת לפארק, בוא נגיד, נחשוב... אני מתה. לא, לא, אבל בואי, אבל בואי נגיד את זה, תגיד שאת חיה, נגיד שאת חיה, נגיד שאני עושה קסם, תשתי את זה, אין לך יותר מחלות בגוף, בסדר? זאת אומרת, הנה, אין לי מחלות בגוף, אני לא אסבול, אני אסבול פחות. בואי נגיד, ניקח אותך, ניתן לך לשתות כוס פלאים, אין לך יותר מחלות בגוף, הפך לגוף חסין, איזה. את חושבת שתסבלי פחות? תסבלי אותו דבר. למה תסבלי אותו דבר? מה יעשה בן אדם כמוך, בריא, שאין לו שום מחלות, שום דבר? את לא צריכה לעבוד, לא צריכה לאכול, לא צריכה זה, לא צריכה זה, אוקיי, מה עושים? אז הולכים, מטיילים, נכון? מה יש לעשות? ואז את מטיילת, אז מה קורה לך? משעמם לך. ואז מה קורה שמשעמם לך? את מתחילה להתעניין במשהו. אז הוא מתחיל לעניין אותך, ואז הוא מתחיל להיות חשוב בעינייך. משהו חשוב בעינייך, מה את לא רוצה שיקרה? את לא רוצה שיעשו אותו. ואז פתאום את שומעת מישהו שאומר רק את האופציה, אתה יודע, אנחנו שוקלים את העץ הזה להזיז לשם? שמה עשו כזה דבר? למה? כי כל הפוקוס שלך נמצא על העץ, כי את הזדהית עם, עם הדבר. זאת אומרת, נגיד לדוגמה עכשיו, נגיד שעכשיו תלכי לפארק, תשבי. תשני מישהו שאומר, אנחנו שוקלים את כל העצים לחתוך. זה לא יציק לך כל כך, למה? כי יש לך דברים אחרים שמציקים לך יותר. כי אתה יותר מוטרדת מה יקרה לגוף הזה, מאשר מה יקרה לעץ שם. אבל אם לא יטרד אותך מה יקרה לגוף הזה, אז יש מלא דברים אחרים שתחילו להטריד אותך. את רוצה להטריד אותך? יטריד אותך בעיות אחרות. הרעיון הוא שזה לא משנה אם יש לך גוף או אין לך גוף. הגוף הוא לא הבעיה, ניסיתי להסביר לך את זה הרבה פעמים פעם. הגוף הוא לא הבעיה, הבעיה היא שאת נעולה על משהו, אני רוצה שזה יהיה ככה, ועכשיו אני לא רוצה שזה ישתנה. את מבינה את הנקודה? זה ההזדהות שלי. אז זה לא משנה לגוף או אין גוף. את יכולה מחר להזדהות עם דבר אחר. נגיד בן אדם דתי יכול להגיד, אני רוצה שבית המקדש יהיה קיים, ולא אכפת לי למות למען זה. זאת אומרת, הכאב הגוף שלו לא אכפת לו, אכפת לו האידיאל שלו. נגיד חיילים לדוגמה, חיילים בקרב, פחות אכפת להם מהגוף של עצמם, ויותר אכפת להם מזה שהמחבלים לא ייכנסו.
זאת אומרת, שבסך הכל הפוקוס, במקום להזדהות עם הגוף, הוא הזדהה עם גוף אחר. כאילו האידיאל שהוא הזדהה איתו, שהמחבל לא ייכנס, הדרך הזאת, בזדהות שלי עם הגוף, אבל זה גם הזדהות. אז תמיד יהיה הזדהות? או שיש... כשיש הזדהות, אם יש שואן, זה לא קשור לי, אם יש לך או אין לך גוף. לא, כן, יש. תמיד יש הזדהות. אם את קיימת, אז יש הזדהות עם משהו. אם יש תודעה של משהו קיים... אני אתן לך דוגמה. נגיד, ניקח אותך, נוריד לך את הגוף הכל, נשים אותך בחלל החיצון. בסדר? אין לך שום דבר, רק בחלל החיצון. את יודעת על מה תחשבי כל היום? על האני עצמו. אז עם מה הכי תזדהי? עם האני עצמו. אז מה הכי לא תרצי שיקרה? שהוא ייעלם. כאילו את כל הפוקוס הנגטיביות שיש לך, אני לא רוצה שעשו ככה, אני לא רוצה שעשו ככה, אני לא רוצה שעשו ככה, את כל זה נרכז על אני לא רוצה להיעלם. זה אותו דבר, רק במינוי, רק על דבר אחר. היום, את מפחדת להיעלם? לא. אני מפחדת שלא יקרה גרה ושלא יקרה גרה ושלא יקרה גרה. עכשיו בואי נגיד שנוריד את הכל, חלקית. עכשיו בואי נגיד שנוריד את כל הדברים, אז הכל יתנקז לפחד הראשון. כאילו הוא לא יוכל להתפצל החוצה, הוא יתנקז עליו ראשון. בסיכומו של דבר, את הבנת את זה? בסיכומו של דבר, יש אני, יש רצון, יש פחד, סבל, מה שאת רוצה. יש הזדהות. יש הזדהות, כן, זה הגוף שלך. הגוף שלך הוא האני שלך. עליו, את לפעמים יוכל להגיד, זה אני, נרחיב, נצמצם, אבל בסוף זה... בסוף זה אותו דבר, אתה רואה? בסוף זה אותו דבר. אז או שתסבול מאלף דברים קטנים, או שתסבול בדבר הזה גדול, אבל זה אותו דבר. למרות שזה שונה, אבל בסוף זה אותו דבר. אז מה עושים? מה עושים? מבינים את זה. אין אפשרות, תכלס, כי אם תביני את זה, אז לא שאתם, אם תביני את מה שדיברנו עכשיו, אז, או שתגידי, מקובל עליי שתמיד יש לי הזדהות, או שתגידי, לא מקובל עליי שתמיד יש לי הזדהות. אם תגידי, או שתגידי, גם מקובל עליי וגם לא מקובל עליי. עכשיו, בפועל את אומרת גם מקובל עליי וגם לא מקובל עליי. עכשיו, אם תגידי, יותר מקובל עליי שיש הזדהות, תשארי פה. אם תגידי, תקשיב, לא מקובל עליי שיש הזדהות, ויותר לא מקובל עליי שיש הזדהות, מאשר כן יש הזדהות, באותו רגע לא תהיה יותר. אם לא תרצי להיות קיימת, לא תהיה קיימת. אף אחד לא מכריח אותך להישאר בכיתה. מכירה את זה? מכירה את זה? אף אחד לא מכריח אותך. אם כל כולך תגידי, אני לא רוצה שום הזדהות, לא יהיה לך שום הזדהות. נגמר לך רצונות כלפי העולם, ואת לא רוצה אותו כלום, ונגמר הסיפור. מספיק שאני רוצה? מספיק שתרצי. כן, מה שאת רוצה, רק שתרצי את זה. את בהזדהות כי את רוצה הזדהות, כי זה עושה לך טוב, כי זה עושה לך נעים, כי זה עושה לך נחמד, כי זה עושה לך צער. אם יום אחד תגידי, תקשיב, זה לא עושה לי נעים, לא עושה לי טוב, לא עושה לי רק רע, אני רואה בזה. אז אני אגיד, טוב, את חושבת שזה רק רע? צי החוצה. לא אגיד לך צי החוצה, אני צי את עצמך. יש אפשרות להקטין הזדהות? כן, כן, יש אפשרות להקטין הזדהות, על ידי שכל. השכל, ככל שאת משתמשת ביותר, את פחות מזדהה עם דברים. ככל שאת מבינה את הדבר, את המציאות. אבל כל זמן שאתה אומר שאני קיימת, אז יהיה לי את הפחד להיעלם. נכון, נכון. אבל זה תהליך. קודם כל, אל תזדהי עם זה, עם הרכוש. אחר כך אל תזדהי עם המשפחה. אחר כך אל תזדהי עם הגוף, אחר כך אל תזדהי עם עצמך, ואז סיימנו. זה תהליך. אם בן אדם... רואה משהו שקורה בחוץ וזה מציק לו, אז איך לא יציק לו מה שקורה איתו? אבל אם הוא אומר, לא אכפת לי מה קורה שם, לא אכפת לי מה קורה שם, לא אכפת לי מה קורה, בסוף גם לא אכפת לו מעצמו. אבל זה לא בהכרח טוב ורע, אני רק מסביר לך את החוקים. את מקבלת את מה שאת רוצה. את נמצאת במשחק כי את רוצה להיות בו. ביום שתרגישי שלא מתאים לך יותר המשחק, את תצאי ממנו. מעצמך, אתה תגיד לי לא אכפת לי מה קורה פה, אני לא מזדהה עם שום צד, לא מעניין אותי, מעקוב וזהו. וזהו, ונגמר לסיפור. הבנו את העניין? זה, עכשיו, זה בדיוק אותו דבר כמו התאבדות. כי אם אתה יותר לא תרצה לחיות, אתה פשוט תתאבד. אם אתה יותר לא תרצה להיות קיים, אתה פשוט לא תהיה קיים. זה מעצמו אפילו, אתה לא צריך להתאמץ. לא תרצה להיות קיים, לא תהיה קיים. אם יש לך תשוקה לעולם, זה וזה וזה, אתה פה. ייגמר לך, לא, זה לא עניין אותך יותר, אם זה לא עניין אותך, לא תחשוב על זה, לא תחשוב על זה, זה לא תחשוב על זה, נגמר הבעיה.
עד שיבוא יום שגם אפילו, אפילו האני שלך לא יעניין אותך, ואם גם האני שלך לא מעניין אותך, אז בכלל אין בעיה. אם האני שלך לא מעניין אותך, אז בגלל אתה בעיה. תראו, בן אדם סובל כי הוא מאוהב. ומי הוא מאוהב? באני שלו. אבל אם יום אחד האני שלו לא יעניין אותו יותר, או בגלל שהוא הפסיק לאהוב אותו, או בגלל שהוא ישנא אותו, זה לא משנה. תכלס, האני שלי לא מעניין אותי יותר. אז אין לך שום בעיה. כי זה נראה לי לא הגיוני. מה לא הגיוני? יש אנשים ששונאים את עצמם, אני אומר להם, אתה לא שונא את עצמך מספיק. כן, זהו, זה לא מספיק, זה לא מושלם. אז אם אתה לא שונא את עצמך מספיק, אז מה אתה מתלונן? זה אומר שאתה מאוהב את עצמך. בן אדם בסוף התהליך מקבל בדיוק את מה שהוא רוצה, זו שורה תחתונה. לא משנה איך משנים, משנה שאתה מקבל את מה שאתה רוצה. וזה עכשיו יתחבר לנו למה שתכף נדבר על הקבלת החלטות. כי זה לא משנה מה אתה עושה, זה משנה אם אתה שלם עם מה שאתה עושה. טוב, נדבר על זה נפרד.